הנה בקשה קטנה, אני עובד הרבה מאוד שנים. בסדר, אני אוהב לעבוד. מה לעשות? אני אוהב לעבוד בבוקר, אני אוהב לעבוד בערב. לאורך השנים היו לי הרבה מאוד בוסים. היום אני רוצה להאמין שאני בוס טוב, אבל מה לעשות? גם אני מפשל לפעמים. מותר לי להתעצבן, מותר לי לחוס, זה בסדר. דבר אחד, אם אתם מרגישים שמישהו מתנהג אליכם לא בסדר, או משפיל אתכם, מותר להעלות את זה. אני אומר את זה גם לאנשים שעבדתי איתם, שלפעמים הסתכלנו ואמרנו, האם ההתנהגות היא ראויה או לא. אל תיתנו לאנשים להשפיל אתכם. בטח לא אם אתם לומדים את הדבר הגדול הבא, זה שווה את זה. לא. אתם מתעשרים מזה? לא. אם אתם מרגישים שמישהו משפיל אתכם בעבודה, לגיטימי לגמרי לקום ולבוא ולהגיד, מספיק, בואו נבין מה אפשר לעשות ולתקן. אם הדבר הזה ממשיך, אתם מוזמנים לפנות אליי, אני אעזור לכם למצוא עבודה. או לפחות אני מבטיח לעשות כל מאמץ. אל תיתנו לאנשים להשפיל אתכם. לא מגיע לכם.